Switching to Geico is a good idea, especially when you consider everything. First off, Geico makes it easy to switch. They have licensed agents available 24/7 online or over the phone. But if it's so easy, you might start thinking everything is easy, even big wave surfing. And it's not. It's actually quite difficult. Well, if you switch to Geico, you could save hundreds on car insurance. And you could keep saving by bundling your motorcycle, boat, and RV, plus your home or renter's insurance. But saving money might lead you to make some questionable purchases, like a 20-foot feather boa. And do you know how hard it is to clean a 20-foot feather boa? Well, they do have an industry-leading mobile app you can use to pay your bill, file and manage a claim, or add a new driver. But when life gets a little easier, it makes you too confident. And you start calling everyone Ace. And you're better than that. Well, Geico has a 97% customer satisfaction rating and has been saving people money for 85 years. It's hard to beat that. But you're right. Switch to Geico. It's obviously a good idea. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. שלום יובל. היי דן. היום פרק לאוזניים בלבד. לאוזניך בלבד, כן, האמת היא שקצת חם, אוגוסט, ואתה יודע, אין שום סיכוי שנצליח עכשיו למצוא מרואיינים ולהביא אותם לאולפן. בוא נגיד זה כמו שצריך, אנשים אמרו, חבר'ה, דברו איתנו אחרי החגים. בדיוק, אז מה שנשאר לי, מה שנשאר לנו זה אחד את השני, דן, והיום אנחנו הולכים לעשות פרק. איזה כיף. כן, רק אני ואתה, שנינו גם לא יהיה לנו מאזינים דרך אגב, חוץ מיותם, אז אנחנו מסודרים. עושים רפואה, מתחילים. פודקאסט ישראל מדיה מציגה עושים רפואה, דוקטור יובל בלוך ועידן כהן. יובל, כן. בין הלסת לקודקוד יש איבר אחד יחיד ומיוחד, אחד בכל צד יחיד ומיוחד, שלמעשה אף פעם לא נגענו בו. כן, אני לא חושב שעד היום עסקנו באוזניים, שזה האיבר שאתה מכוון אליו, אבל אתה יודע, הגיע הזמן. תחשב בעובדה שאנחנו פודקאסט, שזה האיבר העיקרי שאנחנו מכוונים אליו, אז צריך גם לדבר על האוזניים. שזה יצירה מופלאה. חד משמעית, חד משמעית. נכון, כאילו, אתה כל הזמן אומר שאני מתלהב נורא מהגוף האדם, ומה הוא יודע לעשות וזה, אבל פה יש לו, זאת אומרת, זה כמו העין כזה, נכון? שיש לו גם את החלק הקדמי וגם את החלק האחורי, את העיבוד, את הניתוח, את הקליטה. נכון. בוא אבל נגדיר קודם את המטרה שלנו היום, אנחנו הולכים לדבר על דלקות אוזניים, נכון? וגם אפשר גם להגיד למה, כי אמרנו, אם אנחנו עושים פרק רק אני ואתה, צריך לדבר על משהו שאני מבין בו. אז אין דבר שרופא ילדים יותר מבין בו מדלקות אוזניים, אבל כן, כדי להבין איך עובדת דלקת אוזניים, צריך קודם להבין איך עובדות האוזניים עצמן. אוקיי, ובוא נבהיר כבר, מה שיש לנו שמודבק לצד הראש, זאת לא אוזן. זאת הפרקסת. הפרקסת היא החלק החיצוני של האוזן. אנחנו, תראה, המטרה של האוזן ברורה, יש לנו בעצם שתי מטרות לאוזניים. מטרה אחת, המטרה שדי מוכרת לנו, זה המטרה של שמיעה. אנחנו צריכים שהאוזניים, זה האיבר השומע שלנו. יש גם עוד תפקיד נוסף, שזה שיווי משקל, שבו אנחנו פחות נעסוק היום, אבל גם איבר שיווי המשקל. אבל נעשה עליו פרק פעם, נכון? כן, בוודאי, ברור. יגמרו לנו בסוף כל הנושאים לכל הפרקים, נצטרך, אתה יודע, לגרד מפה ומשם כל מיני רעיונות. אבל כן, היום אנחנו מדברים על הקטע של השמיעה, וכשאנחנו מקשיבים לסביבה שלנו, אנחנו צריכים לאסוף גלי קול, הפרקסת שלנו בנויה כמו איזה מין משפך כזה, והיא אוספת גלים של קול מהסביבה, ומכניסה אותם פנימה דרך תעלת השמע אל מה שאנחנו קוראים האוזן. אבל תכלס אפשר כאילו לחיות בלי הפרקסת, נכון? זה כאילו אולי יראה מוזר, אבל אנחנו לא ממש חייבים אותה. אוקיי, בוא נגיד את זה ככה. כל מה שאנחנו הולכים לדבר עכשיו כמעט בכלל, זה הכל מנגנונים שנועדו להגביר ולחדד את הקול, ולהפוך אותו למסר חשמלי. בסופו של דבר אנחנו צריכים לקחת גלי קול, להפוך אותם לגלי חשמל, שהולכים לכיוון המוח. אוקיי, המוח שלנו יודע לדבר חשמלית, הוא לא יודע לדבר אקוסטית. ולכן תפקידה העיקרי של האוזן, זה לאסוף גלי קול, לחדד אותם, להעצים אותם, לעשות להם אמפליפיקציה, ולהפוך אותם למסרים חשמליים. לא שונה בהרבה מהתפקיד של המכשירים שמחוברים פה למיקרופון, בסופו של דבר, רק שזה עושה את זה בצורה הרבה יותר יעילה.
אז בוא ניכנס אל תוך נבחי האוזן. אז יש לנו אפרקסת מבחוץ, ואז יש לנו את זה שאתה גרד ככה פתאום, ותעלת השם קוראים לזה, לא? כן, בוא נחלק את האוזן לשלושה חלקים, כל דבר בצהל מתחלק לשלושה חלקים, האוזן החיצונית, האוזן האמצעית, והאוזן הפנימית. מה שאתה תיארת עכשיו זה האוזן החיצונית, כל מה שקורה עד לאור התוף. יש לנו... האיבר הראשון שאנחנו פוגשים בעצם בתוך האוזן נקרא אור התוף, זה מין, האמת שזה בדיוק כמו שזה נשמע, זה מין יריעה כזאת, גמישה ומתוחה, שיודעת לרטוט כשפוגעים בגלי קול, ועד אור התוף מה שיש זה בין מין תעלה כזאת שאוספת את גלי הקול ומרכזת אותה לכיוון אור התוף, אור התוף רוטט, ומאחורי האור התוף מתחילה בעצם האוזן האמצעית שלנו, שהיא זאתי שבתוכה נעשה כל תהליך ההגברה של הקול. ממה עשוי אור התוף? אור התוף זה רקמת חיבור. זה סוג של רקמת חיבור שמקבלת הזנה של כלי דם וכולי, אבל בסך הכל המטרה שלה זה לרטוט. אוקיי, אז הגענו לאוזן האמצעית. כן, האוזן האמצעית בעצם זה סוג של מין חלל קטן כזה. בתוך החלל נמצאים כמה עברונים מאוד מעניינים. זה עצמות, אבל זה עצמות הקטנות ביותר בגוף. אפרופו לחובבי הטריוויה, תמיד ששואלים איפה העצם הקטנה ביותר בגוף, ואומרים באוזן, נכון? יש שאלה כזאת? שאלה קלאסית? אוקיי. אז בעצם יש שלוש עצמות, או אפילו אפשר לקרוא לזה עצמימי שמע. עצמימי שמע? כן. עצמימי שמע, אוסיקלס בלעז. זה עצמות כל כך קטנות שאפילו לא קיבלו את התואר עצם. זה ממש עצמים. ושלושת העצמות האלה מחוברות אחת לשנייה, יש להם שמות מגניבים, אתה מכיר את השמות של עצמות השמע? לא. פטיש. אוקיי, אז כן, אז אני יודע, כן, רגע. פטיש, סדן, וארכובה. מה שבעצם התפקיד של שלושת העצמות האלה, הן מחוברות אחת לשנייה במין מפרקים כאלה, והן זזות אחת בתגובה לתזוזה של השנייה. המטרה זה לקחת את התנועות של אור התוף, את אותן רטיטות שקורות בגלל קול, ולהפוך את זה ליותר חזק, כדי להמשיך את זה הלאה. תכף נדבר על מה קורה בהמשך. אז הפטיש מחובר לאור התוף עם מין נקודת חיבור כזאת, שממש אפשר לראות, כשמסתכלים על אור התוף, ממש רואים איזה בליטה כזאת. הוא בצד השני מחובר לסדן, והסדן מחובר לארכובה, והארכובה בעצם מתחברת אל תוך האוזן הפנימית, הכניסה לאוזן הפנימית, ששם נמצא השבלול. אתה זוכר את השבלול הזה, את הכוכליה שיש בחלק הפנימי של האוזן? רנדך, אגב, עשה פרק נפלא על השתלות שבלול. השבלול בעצם זה נראה באמת כמו שבלול חלול כזה, שבתוכו יש נוזל, ובחלק הפנימי של הקונחייה של השבלול, יש שערות כאלה דקיקות. ברגע שהנוזל רוטט ונוצרים גלים בנוזל, השערות זזות, ומתרגמות את זה למסר חשמלי שהולך אל המוח. זאת אומרת, בסופו של דבר, אותו רטט שפוגע באור התוף וגורם לאור התוף לזוז, מתורגם דרך שלושת עצמות השמע לתנועה של הנוזל, והנוזל הוא זה שבסופו של דבר מתורגם למסר חשמלי. טוב, בוא נדבר עוד קצת על האוזן התיכונה. כן. האוזן התיכונה, האוזן האמצעית, מכיוון שזה זה המקום שבו בעצם אנחנו מוצאים את הדלקת, דלקת אוזן תיכונה. אז בוא נדבר עוד קצת על האוזן התיכונה. רק שם. רק שם, יש שם חלל, נכון, העצמות האלה כדי לזוז צריכות אוויר, אם היה שם איזה רקמה או משהו שמקבילה אותם, הם לא היו זזות בצורה חופשית. ולכן יש שם חלל, בגבולות של החלל יש עצם, אוקיי? זאת אומרת, זה נמצא, זה מין חור בתוך העצם. העצם שנמצאת בחלק האחורי של האוזן התיכונה נקראת מסטואיד. אולי אחר כך נפגוש את השם הזה שוב, אני לא יודע, אולי כן, אולי. וזה חלל שבעצם הוא לא פתוח כלפי חוץ, כי כמו שאמרנו, יש את אור התוף שחוצץ בינו לבין תעלת השמע, שהיא האוזן החיצונית. כלומר, החלל הזה אין לו פתח כלפי חוץ האוזן. אבל, בגוף האדם... אני מרגיש שמשהו מגיע? בדיוק. בגוף האדם זה לא טוב שיש חללים שהם סגורים מכל הכיוונים. ולכן צריך בכל זאת שיהיה איזשהו עברור, במיוחד בחלל הזה. למה? כי בעצם אור התוף, מכיוון שהוא גמיש, מעביר לחצים מצד לצד. זאת אומרת, אם לצורך העניין הלחץ בחוץ עולה, והחלל בפנים היה נשאר עם לחץ קבוע, אז היו הפרשי לחצים, וזה היה מרגיש לנו מאוד מוזר באוזן. כמו שאנחנו יורדים בנסיעה לים המלח, ומרגישים את הלחץ הזה באוזניים, הירידה הזאת בים המלח, בעצם הסיבה שאנחנו מרגישים לחץ באוזניים, זה כי יש הפרשי לחצים, בין פנים האוזן לחוץ האוזן, בין האוזן התיכונה לאוזן החיצונית. ולכן צריך... אז איך הוא משתחרר? ולכן צריך מקום שדרכו יהיה עברור ומקום להשוואת לחצים. ולכן נוצרה תעלה, שנקראת האוסטחיאן טיוב. והתעלה הזאת הולכת מהאוזן התיכונה לאף פנימה אל חלל האף, נכון? אין לו האף בעצם יותר נכון להגיד,
ואל החיבור כזה בין הלוע לבין האף, ושם היא נפתחת. ושם באמת המקום שממנו מגיע האוויר פנימה לתוך החלל הזה של האוזן התיכונה, ויוצאות גם דרך התעלה הזאת כל מיני הפרשות שנוצרות שם. יש בתעלה הזאת מין סיליה, מין שערות דקיקות כאלה שדואגות שלא ייכנס שום דבר פנימה, ושאם נכנס משהו יפונה החוצה. תעלה מאוד חשובה. ובגלל זה כשאני מצונן נסתמות לי האוזניים כאילו, אני מפסיק לשמוע? חד משמעית, זה בדיוק הסיבה, והתעלה הזאת יש לה תפקיד מאוד חשוב במנגנון של יצירת דלקת האוזניים התיכונה. מכיוון שבעצם דלקת אוזניים תיכונה, אני קצת מקדים את המאוחר, נובעת מזה שיש אי ספיקה או בעיה בדיספונקשן של האוסטאכין טיוב. אז זאת הסיבה, זה המנגנון. אז למה קוראים לזה דלקת באוזן התיכונה ולא דלקת באיסטחיה? כי איפה שאתה מוצא את הדלקת זה באוזן התיכונה. תכף נגיע לזה. אוקיי. אני חייב לספר לך עוד משהו לפני שאנחנו יוצאים להפסקה, וזה על הטנסור טימפני. פשוט אם אנחנו כבר מדברים על אוזן, אז למה לא לספר כל מיני דברים מגניבים? טנסור טימפני. טימפני זה תוף דוד מהתזמורת. טימפני זה אור התוף, אוקיי? פשוט. אוקיי. אור התוף. ומה זה טנסור? זה המותח, מה שמחזיק אותו לאיזשהו כיוון, לא? מעולה. אז אוקיי, אז עכשיו בואו נאסוף את זה ביחד. טנסור טימפני זה בעצם שריר שמחובר אל אור התוף, ויש לו תפקיד. התפקיד שלו זה לשמור על האוזן בזמן שאנחנו חשופים לרעש חזק. זאת אומרת שאנחנו הולכים למועדון, ואנחנו שומעים את האומצה, אומצה, אומצה ב-150 דציבל. רק אני. רק אתה, נכון? לא, אבל גם כשאני אגיד לצורך העניין, אני צועק לך באוזניות, ואתה פתאום שומע באמת ברעש מאוד חזק, כדי לשמור על האוזן, השריר הזה נמתח, ובעצם עוצר את העברת הגלים המאוד מאוד חזקים, פנימה אל האוזן התיכונה, אל עצמי מהשמע ואל הכוכליה, ואנחנו מרגישים את זה לפעמים, אם באמת היינו במועדון זמן מה, ואנחנו יוצאים מהמועדון, פתאום אנחנו כבר לא שומעים שום דבר, נכון? אתה מכיר את זה? אתה מכיר את התחושה הזאת שאתה יוצא וכאילו מדברים איתך ואתה כזה, מה? מה? לא שומעים. אז זה מכיוון שטנסור טימפני מתוח ולוקח לו זמן להשתחרר, וסתם חשבתי... זה מנגנון הגנה מטורף שיש לנו בגוף. נכון. לראשונה. וואו. לראשונה שמעת על מנגנון הגנה שיש לנו. כן, זה בדרך כלל אנחנו מתפרקים. נכון, זהו. אני חושב שזאת נקודה טובה לעצור, במחשבות המאוד אופטימיות האלה על התפרקות. נחזור מיד אחרי הפסקה קצרה. ב-100 לילות אפשר להכין 100 ג'חנונים, או שאפשר לישון 800 שעות על מזרן פנדה. מזרן נוח בטכנולוגיה מתקדמת. היכנסו לאתר pandazzz.co.il, בחרו את המזרן החדש שלכם, והזינו את קוד הקופון OSIM, OSIM, לקבלת 5% הנחה על מגוון מזרנים ומוצרים בחנות. מזרני פנדה, אפשר לחזור לישון. יובל, שבנו. אנחנו, אני חושב פתאום על הדבר הזה, כאילו קודם דיברנו ממש מזמן, לא ממש מזמן, אבל בהתחלה על עצמימי השמע ועל כמה עצמות קטנות, הטנסור טימפני שבו עצרנו לפני שיצאנו להפסקה, הוא גם כן מין שרירונים קטן קטנצ'י כזה, לא? כאילו אין שם הרבה מקום, זה כאילו... כן, הוא גם חלקו בתוך העצם, ממש רואים אותו כזה חודר לתוך הגולגולת, כן. אתה יודע, ופתאום אני עכשיו חושב על זה, זה באמת התחום הכי מדויק בעולם, פעם נחשב השענים, נכון? כאילו, היכולת לייצר דברים מאוד מאוד מדויקים, בדקים, שעובדים ביחד כמו שצריך. האוזן שלנו היא סוג של ההתמחות של השענים, ואני חושב שהגשש צדק על הקטע הזה, שגם שען חירש יכול, בסופו של דבר זה. נכון. זה מטורף. האמת שזה נכון, נכון. אם מסתכלים, אם לא מסתכלים על הרמה המיקרוסקופית, ששם כמובן יש מנגנונים אפילו יותר מאלפים, אבל ברמה המקרוסקופית שאפשר ממש לראות בעין, אחד המקומות היותר עדינים שיש לנו בגוף באמת נמצא באוזן התיכונה. ואם אנחנו כבר מדברים על האוזן התיכונה, אז בוא נדבר על... טוב, לא, אני אתן לך לשאול את זה. סליחה, אתקין עצמי. דוקטור, what could be? possibly go wrong. אנחנו חייבים לעשות יותם קטע כזה, שאוספים את כל הדוקטורים האלה ל... אוקיי. אז ככה. כן, אבל מה יכול להשתבש? אוקיי, הכל יכול להשתבש. אנחנו מדברים היום ספציפית על דלקת באוזן התיכונה. יכול להיות גם כל מיני גידולים שפירים וגידולים אמירים ודברים כאלה. לא ניכנס לזה היום. איפה יש להם מקום שם? יש. תאמין לי שיש, הם מוצאים. הם מייצרים. זה מה שהיה לבטובן. עכשיו אני חושב על זה. שם בדיוק הייתה לו הבעיה. תמשיך, סליחה, כן. אז בוא נדבר, אוקיי. אז המקרה הקלאסי אני חושב שזה, אני לא יודע להגיד באחוזים, אבל עשרות אחוזים מהפניות אליי למרפאה, אני יושב במרפאה בקהילה, ביישוב קטן במרכז הארץ, עשרות אחוזים זה ילדים עם כאבי אוזניים.
אז בוא נדבר על המחלה המאוד מאוד שכיחה הזאת. אוקיי. בוא נתחיל מלהבין את הפתופיזיולוגיה. איך נוצרת דלקת באוזן? בסדר? ממה מתחילה דלקת באוזן לפי דעתך? זה יכול להיות או כי הצטבר, או שאין פינוי של כנראה נוזל או משהו כזה, או שהתיישב לי שם משהו שלא צריך להיות שם. מצוין. אנחנו דיברנו על האוסטחיין טיוב. נכון. אוקיי, על אותה תעלה שמנקזת את האוזן התיכונה וגורמת לאיזון לחצים וכו'. בדרך כלל הפתופיזיולוגיה של דלקת באוזן התיכונה, דלקת חריפה באוזן התיכונה, מתחילה באמת בתת תפקוד של אותה תעלה. זה יכול להיות לדוגמה, אם סתם תוקף אותך איזשהו וירוס של דרכי נשימה עליונות. אוקיי, ואז אף כמו שאמרנו קצת סתום, נכון? Mm-hmm. והרירית של האף, שגם מחוברת איכשהו לרירית של האוסטחיין טיוב, מתאבה והופכת להיות בצקתית. ברגע שיש גודש ובצקת ברירית האף, בסופו של דבר זה יכול לגרום לחסימה של האוסטחיין טיוב, של צינור האוסטחיין. זאת אומרת שמה שצריך להתנקז בעצם לא יוצא החוצה כי חסום. ואז באמת אין יוצא ואין בא, אין חיבור בין האוזן התיכונה לבין החלל החיצון. קודם כל נוצר איזשהו לחץ שלילי באוזן, שמביא לזה שיותר נוזלים והפרשות נכנסים לתוך האוזן התיכונה, וחוץ מזה יש שם תנאים אידיאליים להתפתחות של חיידקים, מכיוון שאין בעצם שום פינוי של התוצרים מהאוזן התיכונה החוצה. ואז נוצר מה שאנחנו קוראים זיהום משני. זאת אומרת, הזיהום הראשון, אתה זוכר, היה אותו וירוס שגרם לנו לנזלת, mm-hmm. ועל הנוזלים שהצטברו באוזן התיכונה, נוצר זיהום משני. זה יכול להיות, דרך אגב, או חיידק או וירוס. יכול להיות שזה וירוס אחר, או אותו וירוס שיתיישב לו באוזן. הרבה פעמים גם אפשר למצוא שם חיידקים. ואז נוצרת, הנוזל הופך להיות נוזל יותר מוגלתי ומודלק, ולזה אנחנו קוראים אקיוט אוטיטיס מדיה. אקיוט זה אומר חריף, משהו שקרה עכשיו. אוטיטיס, אוט זה אוזן. נכון? איטיס זה דלקת. ומדיה זה חומר. לא, ומדיה זה מרכזי, האוזן התיכונה. אוקיי? מדיה כזה. כזה, נכון. מדיום. מדיה מהסוג הזה. אוקיי. למרות שתשמע, אוטיטיס מדיה נשמע כמו אחלה שם אתה יודע, לחברת תקליטים. נכון. או חברת הפקת תוכן. אוטיטיס מדיה. אוטיטיס מדיה. כן, מגניב. נכון. אז אקיוט אוטיטיס מדיה. כואב. זה כואב, וזה באמת דבר מאוד שכיח. החשודים המיידיים, כשמגיע ילד עם אוטיטיס מדיה, זה חיידקים שאנחנו מכירים, אני מניח שהשמות לא יישמעו מאוד זרים. אז זהו, שאני צוף חינה עבורי דף כזה מאוד מאוד, מאוד אהבתי גם את איכשהו בנוי ואת כל הסיפורים וזה, ומה שתפס לי את העין, זה השמות של החשודים המיידיים. צוף, למה את כל הזמן עושה לו את העבודה הזאת? כי זה, אני, או שהייתי מגיע לזה לבד בסופו של דבר, אבל היא עושה את זה בצורה שגם יודעת ממש מה אני צריך כדי להיות מוכן, כדי שגם תשמט לי הלסת לפני שאנחנו מדברים. הראשון שהיא שמה פה הוא סטרפטוקוק פנאומונה. כשסטרפטוקוק זה חיידק שיושב לנו בדרך כלל בגרון, נכון? פניומונה זה משהו ששייך לריאות. איך הוא הגיע לי לאוזן? קודם כל זה אחד החיידקים של דלקת ריאות, זה גם אחד החיידקים של דלקת אוזניים. זה חיידק בעיקרון שאוהב מקומות עם הרבה אוויר, עם הרבה חמצן, והוא מבלה לנו בכל דרכי הנשימה, החל מהאף ועד הריאות. וכן, הוא חיידק מאוד שכיח, הוא נמצא בהרבה מהמחלות שאנחנו פוגשים, גם בדלקות אוזניים, מקום ראשון. אחריו יש עוד חיידק מוכר, דרך אגב, החיידק הפנמוקוק וגם אמופילוס אינפלואנזה שמגיע אחריו ברשימה, הם מוכרים כאן בין השאר כי יש להם חיסונים. ההבדל שהחיסון שיש לנו לאמופילוס אינפלואנזה לא ממש מיועד לאותו אמופילוס שעושה לנו דלקות אוזניים. הוא מיועד לסוג אחר של אמופילוס אינפלואנזה, אז לצערנו זה לא ממש עוזר. ויש עוד חיידק שיש לו שם מגניב, יש לך את זה ברשימה? מורקסלה קטרליס. קטרליס. כן. מורקסלה קטרליס, שלפי דעתי זה יכול להיות שם נפלא לדמות באיזה ספר ילדים של מורה מרשעת, נכון? מורקסלה. זה פשוט אידיאלי. איך עוד אף אחד לא עלה על זה, אני לא יודע. תכתוב אותה. כן, אז מורקסלה קטרליס, שהיא פחות דרך אגב נפוצה בארץ, יותר ככה ארצות הברית וכולי. כן, זה גם עוד גורם שכיח, אבל יש הרבה מאוד גורמים נוספים שגורמים לדלקת אוזניים. והאמת היא שאנחנו הרבה פעמים אפילו לא בודקים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקחת תרבית מהאוזן התיכונה, רק אם אנחנו עושים ניקור. זאת אומרת, רק אם אנחנו ממש עוברים את האוטוף, ושואבים, ושואבים את המוגלה, ושולחים לתרבית. הרבה פעמים אנחנו לא עושים את זה, אלא אם כן מדובר באיזשהו מחקר, או איזושהי בעיה מיוחדת של אדם שלא מגיב לטיפול, אבל בגדול אנחנו לא עושים את זה. אמרת על המורקסלה שהוא פחות נפוץ בארץ, למה?
אז האמת היא שזה זה, זה נכון, יש לחיידקים גיאוגרפיה, אנחנו רואים שהפיזור של החיידקים הוא לא הומוגני בכל העולם, בכל אזור יש חיידקים שהם יותר נפוצים וחיידקים שהם פחות נפוצים, לא יודע להגיד לך, אני מניח שזה מולטי פקטוריאלי, החל ממזג אוויר ואולי שינויים באנשים שגרים באותו אזור, אפילו דברים גנטיים, הסתגלות, באמת שקשה לי להגיד מה הגורם, אני בטוח שזה לא גורם אחד, אבל אפשר במקומות שונים בעולם לזהות אוכלוסיות שונות של חיידקים. אני כבר לא מדבר על העמידות לאנטיביוטיקה, שכמובן מתפתחת בכל אזור בנפרד, אבל חלק מהעניין שרופא נודד ממדינה למדינה, הוא צריך במידה מסוימת ללמוד מחדש קצת את אוכלוסיית החיידקים שלה, ואפילו את המשטר טיפול באנטיביוטיקה. יכול להיות שבמקומות מסוימים אפשר לתת אנטיביוטיקה X לטפל בדלקת, ובמקומות אחרים האנטיביוטיקה הזאת כבר לא בשימוש, כי רוב החיידקים עמידים אליה. Oh, wow. אז זה נושא מאוד מעניין, כן. יש לנו, אתה רואה, אפילו דרך דלקת אוזניים, שזה משהו די פשוט וטריוויאלי, אפשר להגיע לשיחות על נושאים מאוד מעניינים. הפתעת אפילו את עצמך הרגע. אפילו, כן, אני יוצא מהמום מהשיחה הזאת. עכשיו, אוקיי, אז הבנו מי החשודים המיידים. אגב, יש כן. עוד חוץ משלושתם, או שזה כאילו... כן, התשובה היא כן. אבל אנחנו לא נפרט. אוקיי. אנחנו לא בקטע, לא נדבר עליהם. לא בקטע של name dropping. אוקיי. אבל כמו שאמרתי, גם יכול להיות, דרך אגב, וזה משהו שאולי לא כולם מודעים לזה, יכול להיות גם דלקות אוזניים שהן בכלל ויראליות. שהווירוסים הכי נפוצים זה RSV, שזה וירוס שיצא, עלה קצת לכותרות עכשיו, אני לא יודע אם... מאזנינו היו מספיק, עם האוזניים שלהם היו מספיק רגישות, אבל RSV זה בדרך כלל וירוס שתוקף ילדים מאוד קטנים, respiratory syncytial... הוא גם נשימתי, זה רציתי להגיד. נכון, זה respiratory syncytial virus, הוא פוגע בפגים, ולכן מחסנים פגים ל-RSV, ול-RSV יש עונה, בדרך כלל העונה שלו היא באזור פברואר, השנה, כנראה, בגלל הקורונה, מצאו RSV בכלל מחוץ לעונה שלו, שזה משהו די מוזר. בקיצור, לא חשוב, RSV עושה גם דלקת אוזניים, וגם אפילו אינפלואנזה, פשוט שפעת. נגיף השפעת יכול לעשות גם דלקת אוזניים. בניגוד לחיידק אינפלואנזה שדיברנו עליו לפני רגע. כן, כן. אפילו, מה שנקרא common cold. כן. אוקיי, אז, אבל שוב אנחנו נשארים באזור הזה של משהו נשימתי, משהו שאוהב ריריות. כן, אנחנו לא שינינו את המקום האנטומי, רק החלפנו את המחולל, זה הכל. כן. אוקיי. אז בוא נשאל עכשיו, למה זה יותר נפוץ בילדים, ואתה אומר שאתה מטפל בזה בעשרות אחוזים, ופחות נפוץ במבוגרים? אז עוד פעם, בשביל להבין את זה, ברגע שהבנו שזה מתחיל באוסטאחיאן טיוב, הרבה יותר קל לנו להסביר את זה. האוסטאחיאן טיוב בילדים, היא, קודם כל, זה קצר יותר, זאת אומרת, ככל שהצינור קצר יותר, יותר קל ללכת נגד הכיוון, כן? להיכנס מבחוץ פנימה לתוך האוזן התיכונה, יש פחות מנגנונים שיכולים לעצור אותך. זה פחות ציליה. כן, פחות פשוט דרך לעבור. הוא גם יותר הורזנטלי. אם אתה מסתכל על מבוגר, אז הצינור מתחיל מהאוזן ויורד כלפי מטה, אל תוך לא האף. בתינוקות הוא די מאוזן, ולכן יותר קשה לסלק את הנוזלים, כשהצינור הוא יותר שוכב בהשוואה לצינור שהוא עומד. למה פיזיולוגית זה ככה? כי אם אתה תסתכל, אם תסתכל על מבנה גולגולת של ילד לעומת מבוגר, אתה רואה שאצל ילד הראש הוא יותר עגול, אצל מבוגר הוא יותר מאורך. פשוט, אם אתה, שתי הנקודות, לא האף והאוזן, אצל תינוק נמצאים פחות יותר באותו מישור, ואצל מבוגר הם בגבעים שונים. אוקיי. הצינור, הסטחינטי הוא פשוט מקשר ביניהם, אין לו דעה. כן, הוא לא... חוץ מזה, אצל ילדים הוא רך יותר, ולכן הוא יכול יותר בקלות לעשות ככה, קולאפס, להיסגר. וגם הכל יותר קטן בילדים, אתה יודע, אז מספיק קצת נזלת בשביל לסגור את הפתח. אז זאת הסיבה שאצל ילדים זה מאוד נפוץ, הגיל זה בין, אתה יודע, נגיד חצי שנה לשלוש שנים, זה הגילאים הנפוצים, איפשהו בסביבות, אני חושב בסביבות גיל שנה פלוס מינוס, זה השיא. ואנחנו רואים את זה המון, רואים את זה המון כסיבוך אפילו, אתה יודע, קודם כל ילדים יודעים לחטוף וירוסים, באופן כללי. התמחות שלהם. זה התמחות שלהם. כן, כן. ווירוס יכול לגרום לגודש באף, וגודש באף יכול לגרום לבצקת של אוסטאחיאן טיוב, וזה יכול לגרום לדלקת אוזניים. יש לי משהו לספר לך. כן. שאולי זה קצת יפתיע אותך. בתור ילד, סבלתי מרה מדלקות אוזניים. וואלה. ממש. לרמה כזאת שההורים שלי חששו שתהיה לי פגיעה בשמיעה. נכון, בצדק. ואנחנו יודעים שתודה לאל טפו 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 זה לא קרה. אבל זה אחד החששות מסיבוכים. נכון, נכון. אבל בוא נדבר קודם על מה חווית כשהיה לך דלקת אוזניים. אתה זוכר? כאבי תופת. אוקיי, אז באמת הסימן הנפוץ ביותר זה כאבים, וזה בדרך כלל הסיבה שהם מגיעים לרופא לבדיקה, אלא אם כן מדובר בתינוק שעוד לא יודע להגיד שכואב לו. ואז תכף נראה איך הוא מסמן להורים שלו, אבל חוץ מכאבים יכול להיות גם חום גבוה. חום? כן,
חום. ללא ספק, בילדים קטנים יותר, והרבה פעמים זה גם עוד פעם מתחבר, כמו שאמרנו, לאיזושהי מחלה נשימתית, ואנחנו רואים גם ירידה בשמיעה באמת, מכיוון שבזמן שיש דלקת, תחשוב, האוזן התיכונה אמרנו, צריכה להיות מעובררת, כדי שהצמימי השמע ינוע בקלות, ושאור הטוף יוכל לנוע בקלות. ברגע שאנחנו ממלאים את כל החלל הזה בנוזל מוגלתי, סמיך, מן הסתם התנועה של הצמימי השמע ושל של אור הטוף תהיה מוגבלת, ואז תהיה מין עמימות כזאת בשמיעה. פשוט שומעים הרבה יותר עמום. ולפעמים גם רואים הפרשה מהאוזן, אם יש התנקבות של אור הטוף ויציאה של המוגלה החוצה, אז אנחנו יכולים לראות הפרשה מהאוזן. אצל תינוקות קטנים שלא יודעים לדבר, אנחנו הרבה פעמים נראה אי שקט, בכי, אתה יודע, שלא קשה מאוד להרגיע אותם, בעיקר שמשכיבים אותם, אתה יודע, שמשכיבים אותם לישון וכולי, יש שינוי בפלס של הנוזלים באוזן, וזה יכול לגרום. והרגע למדתי שזה גם יושב על אותו מישור. נכון. אנחנו נראה בתינוקות קטנים ירידה בתיאבון, זה הרבה, זה סימן לא ספציפי, אבל מאוד קלאסי לילד חולה. ילד שמפסיק לאכול, או שהתיאבון שלו ירוד, עייפות, והרבה פעמים זה מלווה באמת באיזושהי הסתמנות של מחלת דרכי אוויר עליונות, נזלת, אולי טיפה שיעול, וכולי וכולי. אז כל הדברים האלה מעידים שעשויה להיות לילד דלקת אוזניים, ואז מה הרופא עושה? רושם לו אנטיביוטיקה. מה פתאום? אני מוריד לך נקודות בבחינה פעמיים. למה? קודם כל, כי לא עשינו עדיין את הבדיקה כמו שצריך. ואחר כך נדבר גם על העניין של האנטיביוטיקה. אבל אתה לא יכול... הסיפור הוא סיפור מאוד לא ספציפי. תראה, מה אמרנו? אמרנו, ילד באי שקט, לא אוכל וזה, יכול להיות... אבל הוא מגרד באוזניים והוא לא שומע טוב. אוקיי, טוב שאמרת את זה. גירות באוזניים, אני לא מניתי בתור סימן לדלקת אוזניים. לא, אמרת, הוא מסמן, הוא עושה תנועות כאלה, הוא מציק לו. לא, לא, לא. אי שקט זה אי שקט. הגירות באוזניים זה סימן מאוד לא ספציפי. אבל מה שהרופא יכול לעשות זה די בקלות. לבדוק, פשוט להסתכל על אור הטוף. איך מסתכלים על אור הטוף? עם השחור הזה, שקר נורא באוזן כשמכניסים אותו. למה אתם אף פעם לא מחממים את זה? וואי, אתה כל כך זקן. אתה כל כך זקן. בטח גם היה לך קר כשהסטטוסקופ נגע לך בחזה, נכון? אוי, נורא. למה אתם לא מחממים את זה? ילדים קטנים, אתה... אבל עידן, אנחנו כבר לא שם. הסטטוסקופים עכשיו כבר לא קרים, וגם לא האוטוסקופים. אוקיי. קודם כל, למכשיר קוראים אוטוסקופ. אוטו אוזן. אוטו וסקופ. ראייה, או גישוש, חיפוש, כן. נכון. ומה שאנחנו בעצם עושים, זה, האמת שזה די טריוויאלי. אתה לוקח את האוטוסקופ, יש לו בקצה את השחור הזה, הקונוס השחור הזה, שנקרא ספקולום, ואתה מתאים, אתה צריך להתאים כמובן את הגודל המתאים של הספקולום לאוזן שאתה בודק, יש אוזן של תינוק ויש אוזן של נער בן 12 שגבוה ממך, ואתה מסתכל אל תוך האוזן, אתה צריך מקור אור חזק כדי להאיר טוב, ומה שאתה בעצם רואה, אם אתה מחזיק נכון את האוטוסקופ, אתה רואה את אור הטוף, אתה רואה את הצד החיצוני של אור הטוף. עכשיו, אם אתה מסתכל על אור טוף תקין, מה שאתה רואה, קודם כל, זה יריעה מבריקה. אתה ממש רואה את הרפלקס של האור שאתה מאיר עליו, ובמרכז של אור הטוף יש איזה מין בליטה קטנה כזאת, שזה... שזה אמרת שמחובר לפטיש. בדיוק, שזה הפטיש, אתה רואה מין בליטה כזאת שנראית כמו מין אוהל קטן כזה, או איזשהו זיז קטן כזה באמצע אור הטוף, ככה נראה אור טוף תקין, יפה ובריא. אוקיי? לעומת זאת, בדלקת... אז זה נראה הפוך, אז זה משהו אחור, נכון. ושטוח? לא, זה דווקא, לפעמים, זה אפילו יבלוט לכיוונך. זאת אומרת, תחשוב על הנקודה באמצע, אותה נקודה שהמלאוס מחזיק את אור הטוף, זה הנקודה היחידה שנשארת במקום, כל השאר מתנפח. ואז זה נראה כמו דונאט. הדוגמה, המקרה, כאילו, התיאור הקלאסי זה תיאור של דונאט. אתה רואה פשוט הכל נפוח, ומין נקודה באמצע שהיא יותר שקועה. הרבה פעמים גם אתה רואה ציור... זה כן, נוזלים דוחפים את כן, זה? כן, אתה רואה אחירות מאחורי אור הטוף, אין כמובן רפלקס אור תקין, והרבה פעמים יש גם ציור של כלי דם על פני אור הטוף, שהם היפרמי כזה, זאת אומרת שהוא מאוד מודלק. ציור כן, אתה של רואה כלי דם? דם? אתה רואה את אור הטוף אדום, בוא נגיד את זה בצורה יותר פשוטה. אוקיי? אוקיי. אז אחירות ועודם ובלט של אור הטוף, זה הסימנים הקלאסיים של דלקת אוזניים חריפה. יש... אוטוסקופים שיש להם אפשרות לחבר גם מין פומפה קטנה כזאת, זה נקרא אוטוסקופ פנאומטי. איכשהו בארץ זה פחות פופולרי, אבל נגיד בארצות הברית זה יותר פופולרי. אתה יכול, רופא מיומן יכול לעשות את זה, פשוט אתה מפמפם עם הפומפה הזאת תוך כדי בדיקה, באור טוף תקין, בלי דלקת, אתה ממש רואה תנועה שלו. אתה משחק בלחצים, ואתה רואה איך אור הטוף מתקרב ומתרחק ממך. לעומת זה ניסויים בבני אדם הדבר הזה. זה חד משמעי ניסויים בבני אדם. איפה FDA? ואם אתה עושה עם את הפימפום הזה באוזן דלקתית, אז אין תנועה של אור הטוף. זה עוד סימן
לזה שמדובר בדלקת. אז אחרי שלמדנו איך להבחן... אוקיי, אז עכשיו זה הפעם הראשונה שהורדת לי נקודה, והנקודה השנייה זה אמרת שלא אנטיביוטיקה, אז כאילו גם ככה האזור מודלק, אתה רוצה לנקב, לנקז וכאילו... אז אני גם לא רוצה את זה. זה נשמע לי תללות. מה שאני רוצה לעשות, אוקיי. במשך שנים, כמו שאמרנו, זו מחלה מאוד נפוצה, במשך שנים נשפכו גלונים על גבי גלונים, על גבי קובים של אנטיביוטיקות, על כל דלקת אוזניים שנתגלתה במרפאת הרופא, ומה שזה עשה, זה כמובן מצד אחד הביא להקלה, מצד שני הביא להתפתחות של חיידקים עמידים לאנטיביוטיקה, ובאיזשהו שלב הממסד הרפואי תפס את עצמו קצת ואמר, רגע, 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 אולי אנחנו קצת עושים אוברשוט. ומסתבר שספציפית בדלקות אוזניים, לא בכל דלקת זה נכון, דלקת ריאות לא הייתי ממליץ לך לחכות, אבל בדלקות אוזניים מסתבר שאם אתה מחכה בין 24 ל-48 שעות, ומשהה את האנטיביוטיקה, בלא מעט מהמקרים, זה פשוט חולף לבד. אז מה, אתה סתם תיתן משכך כאבים כן. ומשהו להוריד את החום כן. ו... כן. כמובן שלא בכל מקרה, תכף נדבר על מתי נותנים אנטיביוטיקה מיד. אתה אבל... לא מפחד מאיזשהו סיבוך שמשהו יקרה, דיברנו על בעיה בשמיעה, אפשר, לא יודע, אם יש שם דלקות חוזרות, לא עלינו, אפשר לייצר מזה קטסטרופות ממאירות גם, לא? נכון, אז אם נכנס אליי למרפאה, ילד בן חודשיים או... פחות מחצי שנה, עם דלקת אוזניים, ברור שאני לא אחכה עם הטיפול האנטיביוטי. ואם לילד הזה יש איזשהו חסר חיסוני, או איזשהם דלקות חוזרות, או איזושהי בעיה אנטומית, או איזשהו גורם סיכון אחר, ברור שאני לא אחכה, ואני אתחיל ישר לטפל, ואולי אפילו יצטרך גם ניקור וכו'. אבל בילדים, בסך הכל בריאים, שכבר עברו את גיל שנה, ושהדלקת היא לא מאוד חמורה מבחינת התסמינים. תראה, אם יש ילד שסובל מכאבים, כאבי תופת, ברור שאני לא אפרופו ניסויים בבני אדם, ברור שאני לא אחכה. אבל אם יש לו קצת דלקת וזה קצת מציק, והוא קצת מצונן וקצת זה וקצת זה, אפשר לחכות 48 שעות לפני שמתחילים אנטיביוטיקה. לפעמים הדלקת הזאת עוברת בצורה ספונטנית, עצמונית, כמו שאנחנו אוהבים להגיד, או שפשוט האוסטכין טיוב נפתח והכל מתנקז, או שיש התנקבות של אור התוף. דרך אגב, אם יוצאת מוגלה מאור התוף, כבר לא צריך לטפל, כי בעצם פתרנו את הבעיה. הבעיה שלנו הייתה חלל... לא צריך לטפל? האוזן שהבן אדם התפוצצה, לא צריך לטפל? כן, התשובה היא... מה עובר עליך? התשובה היא לא. התשובה היא, ברגע שיצרנו חיבור בין החלל של האוזן התיכונה לבין האוויר בחוץ, אנחנו בצד הבטוח והכל בסדר. זה יכול לקרות עם הדיספונקשן של האוסטכין טיוב נגמר, זה יכול, נגיד לצורך העניין, פשוט גמרנו את המחלת אף שיש לנו, וכבר אין יותר בצקת. זה יכול להיות אם יש התנקבות ספונטנית של אור התוף והמוגלה יוצאת דרך אור התוף. דרך אגב, אור התוף יודע לתקן את עצמו מאוד מהר, תוך כמה ימים כבר הוא חוזר לעצמו. הוא לא איזה, זה לא איזה נזק שנשאר שם לאורך זמן. ובמקרים חמורים אנחנו יכולים גם לנקב. במקרים שבהם יש דלקות, אוזניים, חוזרות, פעם אחרי פעם, אני מדבר איתך על ממש יותר מ-10 פעמים בשנה, לא 3. אוקיי. 10 פעמים בשנה זה יכול להגיע? זה יכול להיות. כאילו, הילד חי עם דלקת אוזניים, זה לא חוזרות, הוא חי בדלקת אוזניים. נכון, ואז כבר יש באמת את החשש שאולי אנחנו פוגעים לו בשמיעה, שאולי אנחנו יכולים לעשות נזקים אחרים, ואז מה שמציע רופא האוזן גרון, זה מה שאנחנו קוראים ventilation tubes, שאפשר להבין מה זה אומר, ventilation זה עברור, אוקיי? tubes זה צינורית קטנה, אבל בשפה עממית פשוט קוראים לזה כפתורים. שמעת על ניתוח כפתורים? מה שעושים בניתוח כפתורים זה פשוט הרופא האוזן מגיע, כמו שאנחנו מסתכלים על האוזן מבחוץ, ובצורה די פשוטה מכניס מין צינורית קטנה כזאת שמחברת בין האוזן התיכונה לבין האוזן החיצונית לתעלת השמע, וזה מעברר, כמו שהאוסטכין טיוב אמורה לעברר את האוזן התיכונה, וזה מונע היווצרות של דלקת הכפתורים האלה. זאת אומרת, אפשר לבוא ולהגיד שזה ניתוח מעקף אוזניים? כן, אתה יכול... אם יש איזה רופא אפוזן שהוא קרדיולוג מתוסכל, הוא יכול למתג את זה מחדש. הכפתורים האלה נופלים, זאת אומרת, אחרי איזושהי תקופה, זה יכול לקחת כמה חודשים, פלוס מינוס, אור התוף דוחה את הצינורית הזאת, מפיל אותה החוצה ובעצם נסגר, אבל אחרי כמה חודשים. מה האורך שלה? כמה זה, זאת אומרת, זה מיניאטורי, לא? כמה מילימטרים, הכל זה מילימטרים שם, אין שום דבר שעובר את המילימטרים באוזניים. עכשיו, סתם בשביל להשלים את התמונה, לפעמים יש ילדים שסובלים מהיפרטרופיה של האדנואידים. שמעת פעם את המונח אדנואידים? אדנואיד זה השקדים? שקד שלישי, מה שנקרא. אוקיי, היפרטרופיה, זאת אומרת משהו שגדל יותר מדי, או כאילו... נכון. האדנואידים, יש לנו את השקדים, שזה רקמות לימפתיות שנמצאות לנו בלוע, ויש עוד איזה מין פאצ'ים
שגם כן חושבים שהם קשורים למערכת החיסון, איכשהו, שגם נמצאים באזור הלוע, פחות או יותר במקום שבו נפתחת האוסטחיה טיוב, לתוך חלל הלוע. אוקיי. ואם הם גדלים, הם יכולים לעשות חסימה של הפתח הזה. זאת אומרת, זה כבר לא הצינון שלנו שכל המערכת מודלקת ובצקת, זה איזשהו משהו שכאילו גדל נכון, פרי. נכון, והוא די אנטומי. זאת אומרת, אנחנו רואים ילדים באמת עם דלקות אוזניים חוזרות, שבדרך כלל זה לאו דווקא קשור לנזלת וכו', ואז הרופא הפוזה מסתכל ואומר, טוב, יש הגדלה של אדנואידים, צריך לקרות אותם, אוקיי? אז במקרים חמורים מאוד, שיש חשש לפגיעה בשמיעה, ויש חשש לדלקות חוזרות שיעשו נזקים וכו', לפעמים ממש עושים ניתוח של הסרת האדנואידים וונטיליישן טיובס, זאת אומרת, וכפתורים, לפעמים גם מורידים תשקדים, אז יש אדנוטונזילקטומי וונטיליישן טיובס. זה פחות או יותר הניתוחים, זה הניתוחים שעושים באפרוזן גרון כשרוצים לטפל בדלקות חוזרות של אוזניים. זה לא פוגע במערכת החיסון אם כך? כי לא, אמרת לא, לא, ש... לא. שזה לא. מערכות לא. לימפתיות? זה לא, אומרת, זה, לא... זה לא ברמה כזאת שיש לזה תפקיד. אז עוד משהו להגיד לגבי acute otitis media, זה סיבוכים בכל זאת שיכולים לקרות, אז אמרנו קודם כל, יכול להיות דברים שמשפיעים על השמיעה עצמה, אם יש דלקות חוזות זה יכול לגרום לפגיעה בשמיעה, ופגיעה בעצמות השמע וכו', ואנחנו צריכים פשוט לטפל בדלקות האלה כדי שזה לא יקרה. יש גם אפשרות שהדלקת עצמה תפלוש לאיברים סמוכים, ואז יכול להיות, לדוגמה, אתה זוכר את המסטואיד שדיברנו עליו בהתחלה? Mm-hmm. את אותה עצם שמצפה מאחורה את חלל האוזן התיכונה, אז גם המסטואיד יכולה לחטוף דלקת, זה נקרא באופן מפתיע. דלקת בעצם? דלקת בעצם, כן. אוי ואבוי, זה נשמע כואב. זה נשמע מאוד כואב, זה גם מסוכן, זה נקרא מסטואידיטיס, ובמסטואידיטיס הטיפול צריך להיות הרבה יותר אגרסיבי, לפעמים אפילו ניתוחי, ובמקרים חמורים, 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 בעיקר בילדים מאוד קטנים וחולים, הזיהום הזה יכול אפילו להתקדם לכיוון הגולגולת, ולעשות אבצסים במוח, או מנינגיטיס, או דברים כאלה. נדיר, אבל זה הסיבה. אז שנחזור שוב למקום שבו אמרת שלא עושים כלום במשך 48 שעות, אחרי שאתה מתאר את הקטסטרופות האלה. אנחנו אוהבים לחיות על הקצה. לא, מדובר כמובן על אנשים, או ילדים מאוד קטנים, שבהם אנחנו מטפלים מיד, או אנשים שיש להם איזושהי מחלות ברקע, וצריך לתת על זה את הדעת. אבל, תתכונן לדרמה. אוקיי? אבל... עד עכשיו זה לא היה דרמטי. אבל אם אנחנו כבר עושים פרק קיצי, ומדברים על דלקות אוזניים, אי אפשר שלא לדבר על הדלקת אוזניים של הקיץ, אבל אתה יודע מה... דלקת הבריכה? דלקת הבריכה, אבל אולי נדבר על זה אחרי ההפסקה. עושים רפואה, פרק על דלקות אוזניים, שחשבתי שיהיה קליל, ועדיין אני מוצא את עצמי פה מתפתל. הפסקה קצרה להסדרת נשימה מיד שווים. אתם יודעים מה קורה עם הילד שלכם ממש עכשיו, בגן או בבית הספר? מותג שעוני הילדים של Kiddy Watch הוא שעון GPS שמאפשר לכם להיות בקשר תמידי עם הילדים שלכם. לראות מיקום שלהם בלייב, לשמוע מה קורה בסביבתם, ואפילו לערוך שיחות וידאו במקרה הצורך, ועוד המון אופציות. חפשו בגוגל Kiddy Watch, הקישו קוד קופון Kiddy 2021 בעברית ללא רווחים, ותזכו ל-15% הנחה למאזיני עושים היסטוריה בלבד. עושים רפואה, פרק על דלקות אוזניים, פרק מיוחד לכבוד הקיץ, שבנו. אני חייב לך משהו, יובל. כן. קודם זרקתי הערה על משהו שאני חושב שהיה לבטהובן, באוזן, דיברנו על העצם, אז ככה מדברים שזה כנראה איזשהו סיבוך של סיפיליס וכל מיני דברים כאלה, אבל כן יש משהו שאומרים שאולי זה היה קשור לאוזן, מחלת פאג'ט של העצם. זה כנראה מה שהיה לו, ואז גדל לו שם איזה חתיכת עצם מיותרת, שבעצם חסמה את גלי הקול באזור שם של בין הפטיש לסדן פחות או יותר. זה איזשהו, איזושהי השערה. גם זה קורה באוזן התיכונה לפי מה שלמדתי עכשיו. תודה ששיתפת. ולפני שיצאנו להפסקה? כן, אמרתי שיש... דלקת הבריכה. Swimmer's ear, ככה קוראים לזה בשפת היומיום. אנחנו קוראים לזה כדי להישמע חכמים, אוטיטיס אקסטרנה. שזה בעצם, אם המדיה היה התיכונה, זה החיצונית, כאילו. כן. אז רגע, אבל באופן עקרוני, זה לא אמור לקרות שם משהו, כי זה אמור להתנקז החוצה, אם זה אקסטרנה, זה כאילו פוגש את אורטוף, ואמור לצאת אחר כך דרך תעלת השמע כמו שזה נכנס, לא? תראה, כל מקום בגוף יכול
להיות דלקתי. המנגנון של הדלקת באוזן התיכונה, תיארנו אותו בפרוטרוט לפני הפסקה. אבל בתעלת השמע יכולה להיווצר דלקת, פשוט מחשיפה לכל מיני מחוללים שגורמים דלקת. בדרך כלל מה שקורה בתעלת השמע זה שזה בעצם, זה מקום פתוח לאוויר, אבל הוא יכול להיות לפעמים מלוכלך, לפעמים להיות מוצף בנוזלים, בעיקר אם אנחנו מבלים הרבה בבריכה וכולי, ובתוך כל האוזן הזאת שמלאה בנוזלים וכל מיני דברים אחרים שהיא אספה מבחוץ, יכולים לבצר גם דלקות. כמובן שבקיץ, כשאנחנו מבלים הרבה בבריכה ומרטיבים הרבה את האוזן, הסיכוי שזה יקרה יותר גדול, ובגלל זה באמת קוראים לזה swimmer's ear, אבל זה כמובן לא רק בשחיינים ולא רק בבריכה, זה יכול לקרות מהרבה סיבות אחרות, אפילו מדובר במחוללים אחרים, זאת אומרת, זה לא אותו פנמוקוק, או המופילוס אינפלואנזה, או מורקסלה, שעושים את זה, הם שייכים לאוזן התיכונה. באוזן החיצונית אנחנו פוגשים חיידקים אחרים, יש לנו את החיידק הנפוץ ביותר, באוטיטיס אקסטרנה, נקרא פסאודומונס. פסאודו? זאת אומרת, אל תנסה להבין למה קוראים לזה פסאודומונס, זה כנראה זה משהו שקרה למי שמצא אותו לראשונה, אבל לצורך העניין, פסאודומונס זה החיידק השכיח ביותר. פסאודומונס הוא חיידק מאוד מיוחד, אנחנו לא נעסוק בו יותר מדי לעומק, אבל לדוגמה אחד המקומות שבהם כן רואים אותו, זה בדלקות ריאות בחולי ציסטיק פיברוזיס לדוגמה, או בכל מיני מקומות אחרים, הוא יכול לעשות אפילו באוזן החיצונית, בתעלת השמע, איזושהי דלקת שאחר כך מתפתחת לכיוון העצם, אבל גם בה אנחנו לא נעסוק. אנחנו היום בפרק קליל, הקיץ, לא נלך דברים כבדים מדי. חוץ מפסאודומונס, גם פרוטאוס וסטאפאורוס ואיקולי, כל מיני חיידקים שאנחנו מוצאים בדרך כלל. סטאפאורוס, רגע, למה זה נשמע לי מוכר? הוא עושה עוד דברים. הסטיפלוקוק הזהוב עושה עוד מיליארד בעיות. אנחנו נמצא אותו גם שם? כן, אנחנו בעצם, זה חיידקים שאנחנו בדרך כלל מוצאים על האור שלנו, אוקיי? זה בעצם מה שמאפיין אותם, כי תעלת השם היא סוג של אור, אוקיי? המשך של האור. אז חיידקים שאנחנו מוצאים על האור שלנו, סטאפאורוס, לפעמים גם איקולי, נמצא בבריכה או בכל מיני כאלה, יכולים להיכנס לנו לתוך האוזן, ואם הם לא מתנקזים מספיק מהר, אז אנחנו יכולים לחטוף זיהום. הטיפול, לא, לפני הטיפול בוא נדבר על איך זה נראה, אוקיי? כאבי תופת. אוקיי, כאבים מאוד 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 חזקים, ברמה של באמת... יותר מהאוטיטיס מדיה? כן, כן, אוטיטיס מדיה זה מנעד, יכול להיות כאב חזק, כאב חלש, באוטיטיס אקסטרנה בדרך כלל הכאבים הם מאוד חזקים, עד כדי כך שכשאני בא לבדוק את הילד, הוא לא נותן לי לגעת לו באפרקסת אפילו. קצת משיכה קלה באפרקסת כבר מקפיצה אותו, לפעמים יש ריח רע קצת מהתעלה, כי יש שם דלקת וזיהום ומריחים את זה, האוטוסקופ עצמו מאוד כואב, כי אני מכניס להם לתוך תעלת השמע, שמה בעצם נמצא מאוד כואב, ורואים בצקת בתעלה, ולפעמים אודם או מוגלה, זה כמו שאתה מסתכל על הבצס על האור, אתה פשוט מסתכל ואתה ישר רואה את הדלקת הזאת. זה משפיע על אור הטוף? לא, זה פחות מגיע לאור הטוף, זה יותר באמת השכבה שמכסה את תעלת השמע מבפנים. אז אפשר להגיד שזה כאילו קביעה? לא. התחושה תהיה, זאת אומרת, זה ייראה כאילו מישהו חטף קביעה? לא, אפשר להגיד שזה כמו דלקת באור, כמו שיש לך, נגיד, לצורך העניין, איזשהו אבצס באור, והוא מאוד כואב במגע, או איזושהי דלקת על האור, זה מאוד דומה לדלקת על האור. קביעה זה יותר חסר אור, זה פחות מה שאנחנו... אז למה אתה תגדיר את זה בתור דלקת באוזן ולא דלקת באור? כי זה יושב באזור של האפרקסת, זה הרי לא משהו שיושב לך בתעלה, לא, זה עדיין... לא קשור לאסטאחיה וכל זה. תראה, זה מתחיל מזה שכואבת לך האוזן. ככה זה מתחיל. Okay. גם הטיפול, דרך אגב, הוא מאוד פשוט, זה טיפות אוזניים. בניגוד לאוטיטיס מדיה, שהאנטיביוטיקה שאנחנו נותנים חייבת להיכנס דרך הפה, כי אחרת היא לא תגיע למקום שאליו היא צריכה להגיע. כשאנחנו מדברים בדלקת אוזניים חיצונית, הטיפול הוא טיפול מקומי. פשוט מטפטפים טיפות, בדרך כלל זה טיפות שיש בהם גם איזשהו מרכיב נגד חיידקים, גם קצת סטרואידים, לפעמים גם יש פטריות שם באוזן, אז אולי גם יש איזה מרכיב אנטי-פטרייתי, תלוי בהבחנה. ואחרי כמה ימים שמטפטפים טיפות, הכל עובר. אבל רציתי להגיד איזה מילה, כי גם יותם זרק פה איזה משהו בהפסקה על החיתות באוזניים, על אותו מקלון שאנחנו דוחפים וזה. אנחנו רופאי ילדים לא אוהבים את המקלון הזה בכלל. בכלל, בכלל. יש כמה סיבות שאנחנו לא אוהבים אותו. קודם כל, הוא מסלק מתעלת השמע את השעבה, שבגדול טובה לנו. השעבה זה איזושהי שכבת ציפוי שמצפה את אותו אור פנימי כזה של... תעלת השמע, ברגע שאנחנו מסלקים את כל השעבה, אנחנו מוציאים חלק מההגנה הטבעית שיש לאוזן על אותה תעלת שמע. כמובן שאם יש שעבה בכמות מוגזמת, אתה צריך לנקות, זה לא אסתטי, זה לא יפה, זה יוצא החוצה, צריך לנקות בעדינות את זה גם יכול לפגוע בגלי הקול, לא? זה חוסם אותם. נכון, אם יש ממש, מה שנקרא, צירום אימפקשן, שיש ממש
פקק של שעווה, אז צריך לדעת לפנות אותו, אפשר לעשות את זה עם כל מיני חומרים שממיסים אותו, אבל בגדול צריך שיהיה לנו קצת שעווה, שתשמור לנו על האוזן. יש אנשים שממש נהנים לחטט באוזן, זה עושה להם כיף כזה עם המקל, אז תדעו שיש לכם סיכוי יותר גבוה להגיע למצב של אוטיטיס אקסטרנה. מאיפה מגיעה השעווה הזאת בכלל, אם כבר פתחת את זה? היא מיוצרת מכל מיני תאים שם שיודעים להפריש אותם, ממש באזור הזה של, של תעלת השמע, באוזן החיצונית. Okay. אבל מה שעוד צריך להגיד לגבי המקל הזה, בעיקר שהורה עושה את זה לילד שלו, שאתה עושה את זה על עיוור. ואתה עלול לפגוע. כי לך תפיד בקלופ של התחושה. אתה לא מרגיש. אתה עושה את זה עצמך, אתה עושה את עצמך. אתה עושה את זה לילד, אתה יכול ממש לפגוע באור התוף, או לעשות נזקים אחרים, אפילו סריטות או, אתה יודע, שפשופים קלים בתעלת השמע, ולכן אנחנו ממליצים מאוד מאוד בעדינות ובזהירות להשתמש במקלות אוזניים רק בחלק החיצוני. אפשר לטפטף לאוזן, נגיד, שמן תינוקות, או יש כל מיני טיפות מיוחדות שעוזרות לנקות את השעווה בצורה הרבה יותר עדינה מאשר באמצעות מקל אוזניים. יש לי שאלה חשובה שככה נשארה לי עוד לפני ההפסקה האחרונה. דיברת על הכפתורים ואמרת שזה יוצר ונטילציה. בעצם זה שאני חושף את זה עכשיו לעולם החיצוני, אני לא יכול להכניס לשם עוד חיידקים? זאת אומרת, נניח את כל מה שתיארת עכשיו שקורה באקסטרנה, הם לא יכולים לזלוג לי פנימה לתוך המדיה? כן, הם יכולים, אבל הם גם יכולים לצאת באותה מידה. כל עוד הם יכולים לצאת, אין לנו בעיה. יש לנו הרבה חללים בגוף. הסינוסים לדוגמה, וכל מיני חללים אחרים שהם פתוחים לאוויר, אבל הם מעובררים. כל עוד הם מעובררים, יש איזשהו מין שיווי משקל כזה בין מערכת החיסון והמנגנוני ההגנה לבין החיידקים. ברגע שאנחנו סוגרים את החלל הזה, אנחנו נותנים לחיידקים אפשרות להתפתח בלי שאפשר להפריש אותם החוצה ולסלק אותם, ופה האיזון נשבר. אז כל עוד הפתח פתוח, אנחנו חיים עם זה בשלום. תודה לך על התשובה הזו. בכיף. שמחתי לעזור. תודה. אם יש לך עוד שאלות, בשמחה, אתה יכול גם להתקשר אליי אחר כך. כאילו, בכיף. אחלה. מעולה. יש לך את הוואטסאפ שלי, נכון? אוקיי. כן. טוב. באיך אנחנו מסכמים אז? כאילו, תכלס, אתה אומר, זה משהו שילדים מתמודדים איתו בגלל שהאנטומיה שלהם עובדת קצת אחרת ממבוגרים. בהצלחה, כאילו, אם זה לא, אם זה קורה יותר מדי, אז תלכו לרופא. אם זה קורה פעם ב, יכול להיות שאל תלכו לרופא ותיתנו לזה לעבור תוך 48 שעות ורק תדאגו למשככי כאבים. כן. כאילו, אם אני הורה, מה שאני לא, עם מה אני אמור לצאת מהפרק הזה? קודם כל הורים, מה שכיף בהורים, שהם באים עם מנגנון built-in פנימי. של? לא אצל כולם זה עובד כמו שצריך, אבל אצל רוב ההורים זה עובד כמו שצריך. מנגנון built-in פנימי, שהם יודעים מתי לפנות לרופא, וזה כשסף הדאגה עולה איזשהו רף מסוים. אוקיי. והילד יודע להפעיל את ה... תן לי לנחש, זה יורד עם מספר הילד, נכון? בדיוק, נכון. Okay. מספר הילד, עם גיל ההורה, עם כל, יש לי כל מיני תיאוריות, אבל בגדול, אם הילד שלך סובל, אתה הולך לרופא, אתה לא צריך בשביל זה, אתה יודע, איזושהי מטריקה מדויקת. אם הילד אומר, תשמע, התחיל לי לפני שעה, קצת גירוד, ואיזשהו כאב קטן, באוזן אחת, וגם הילד הוא כבר בן 12, אז אפשר חכות. אפשר אולי, יש כל מיני, יש טיפות שאפשר לקנות over the counter של נגד כאבים. אין סכנה להתמאמה בפנייה לרופא, אם באמת מדובר במקרה קל. אם יש ילד שהוא קטן, או שהוא חולה, יש לו מחלות ברקע, או שהוא מאוד סובל, חום מאוד גבוה, כאבים, לא אוכל, מסכן כזה, סמרטוטי, לא צריך לחכות, פשוט ללכת לרופא ילדים. בשביל זה אנחנו שם, בשביל זה אנחנו מתפרנסים. עושים רפואה פרק על דלקות אוזניים לכבוד הקיץ שהגיע. סיים. תודה לעורך ולמפיק ולכירורג האודיו שלנו, יותם הלחמי. תודה לתחקירנית שלנו, צוף גולן מלמוד. ודש מצוף לנטע. רשת עושים היסטוריה, רן לוי האורך הראשי ודני תימור, המנהל העסקי. שרה וחתל, מנהלת הקהילות שלנו. ואביב שם טוב ואפי בריק הם מנהלי המחירות שלנו. תודה לך, יובל. תודה, עידן. עושים רפואה, להתראות. בפרק הבא. שאלות על תופעות רפואיות מעניינות שנתקלתם בהן, ניתן להפנות לכתובת med@podil.net. התכנים המופיעים בעושים רפואה אינם מהווים עצה רפואית, חוות דעת מקצועית או תחליף להתייעצות עם רופא. אהבו אותנו, עשו לייק לדף הפייסבוק של רשת עושים היסטוריה. לאפליקציית האנדרואיד שלנו יש קישור באתר. אנחנו כמובן גם זמינים אם יש לכם אייפון. פשוט חפשו, עושים רפואה. לתגובות, חפשו אותנו בטוויטר, בפייסבוק
ואתם תמיד מוזמנים לכתוב גם info@pod.il.net. אוי, היום הזה הולך להיות ארוך, אוקיי. לא, זה הולך להיות קצר, אנחנו עושים את זה live to tape, פרק של חצי שעה, דרך אגב, גבירותיי ורבותיי, הפרק הקצר ביותר, יש פה כמה סיים שהולכים להישבר, כן. זה הולך להיות הפרק הקצר ביותר, בתולדות. זה רק בגלל שאתה, יש לך, לא יודע, השארת משהו לגב בבית. לא, זה פשוט, אני יודע מה יקרה בסוף, בסוף זה יצא לנו בדיוק, תודה עם 55 דקות, ואתה מכניס את זה בפספוסים. יאללה, לך על זה. רגע, שנייה. יובה. בעצם זה לא משנה, אני בערוץ נפרד, יותם פשוט יכול להוציא אותי מזה. אז אתה יכול לדבר ואני אדבר תוך כדי, ואחר כך יותם יצטרך לבחור מי משנינו מדבר יותר טוב, בסדר? בוא נדבר ביחד. עידן. למה מכל טוב כבר? יאללה, קדימה, עשה. צוף, למה את כל הזמן עושה לו את העבודה הזאת? הראשון שהיא שמה פה הוא סטרפטוקוק פנאומונה. נכון. פנאומונה. פני או סטרפטוקוק. לא, אני רוצה אותך אומר את זה שוב ושוב. אני אצליח. סטרפטוקוק. קדימה, לך על זה. סטרפטוקוק פני או... תודה, צוף, אני מצטער שהערתי לך קודם. וואו. כן. סטרפטוקוק פני או מוני. קודם כל, אני כל כך נהניתי לשמוע אותך מתפתל, שלא היה לי לב להגיד לך שיש לו שם כינוי חיבה. רשע מרושע. מה שמו? פשוט פנמוקוק. לפודקאסטים נוספים של רשת עושים היסטוריה ולהצטרפות לרשימת התפוצה של התוכנית בדואר האלקטרוני, בקרו ב-osimhistoria.com או הורידו את אפליקציית עושים היסטוריה בחנות האפליקציות של אנדרואיד. You might have noticed a change in your neighborhood lately. Yep, Sprint stores are now T-Mobile stores. Now that Sprint is T-Mobile, you get more coverage, value and benefits than ever before. We've invested billions to bring our 5G from big cities to small towns across America. And great coverage is just the start. From high-speed mobile hotspot data to weekly deals and giveaways, our customers get tons of great benefits. Head to your new T-Mobile store to learn more. Qualifying service and capable device required. Coverage not available in some areas. Some uses may require certain plan or features. See T-Mobile.com.